talk, it's unacceptable. It's absolutely not tolerated here. Don't try us. Don't do that. We'll be speaking, whether in a public place, whether on the sports fields, other boxers, anyone. It's not here. כל יום מתפללים, מבקשים מן השמיים שאני אעבור. רק צריך להאמין ולפתוח עיניים, כי אני כבר פה. עוד מצווה אחת קטנה, תפילה עם לב פתוח, ויבוא הקץ. זה לקח אלפי שנה, הנה זה כבר בטוח, תנו להיכנס. ולא, לא יהיו יותר דמעות, רק תראו ניסים ונפלאות. כי אני בא, עברתי כל הדרך, אני בא, אני עומד בדלת, ואני שואל, האם אתם היום מוכנים לקבל אותי? כי אני בא, הגאולה הגיעה, הנה זה בא, זה מלך המשיח. ואני שואל, האם אתם היום מוכנים לקבל אותי? מרתי בבית יוסי, או לא זה הם. אנחנו מוכנים, אנחנו מוכנים. נשיר בלב אחד ונביט השמיימה, השמחה גדולה. לובשים בגדי שבת ועולים ירושלימה, זמן הגאולה. מי יוצא לרחובות? למה ישנים עדיין? כבר חיכיתם די. יש בשורות טובות, ישועות כהרף עין, עם ישראל חי. ולא יהיו יותר דמעות, רק תראו ניסים ונפלאות. כי אני בא, עברתי כל הדרך, אני בא, אני עומד בדלת, ואני שואל, האם אתם היום מוכנים לקבל אותי? כי אני בא, הגאולה הגיעה, הנה זה בא, זה מלך המשיח. ואני שואל, האם אתם היום מוכנים לקבל אותי? אנחנו מוכנים, אנחנו מוכנים, אנחנו מוכנים. אני עייף ויגע, הגלות ארוכה מאוד. כן, גם אנחנו עייפים, מחכים לך מאוד מאוד.